מזל טוב, אוהבים אותך, בריאות ואושר, מלא אהבה. היום. שרוף עלייך, היפה שביפים, שיהיה לך הרבה מזל טוב, אוהבים אותך, אלמוס נינוס. מתים עלייך, תעשו חיים. יפה שלי, מזל טוב, בריאות, אושר, שמחה, תהני, מגיע לך, אוהבת אותך מאוד, כולנו מוסרים לך תודה, שמחה, מזל טוב, אושר, ודניאלה. ביי גדולה ותשיחאים, אוהבים אותך מאוד מאוד, עם אחותך המדהימה. ביי מתוקה, נשיקות. ביי, עד 120. שלום משית, הרבה שנים. sei כיף שתהיה. ביי. מקווה שעושה חיים, מזל טוב מארי ורפי. משית, מזל טוב, הרבה שמחות, בריאות, תעשי חיים, אנחנו חושבים עלייך כל הזמן ומתים לראות אותך כבר. לצלם, לא לשכוח. משיקוצה, אני אוהבת אותך, את פה אצלי בלב, אני בטוחה שדואגים לך ועושים לך שמח. שיהיה לך המון המון מזל טוב. נשיקות, love you, גם מהילדים, love you. היי משית. 26 לדצמבר, הגיע הזמן היום הולדת, אז מזל טוב, הרבה בריאות, תהנו, תעשו חיים, ספרו חוויות, צלצלו, אולי נגיע. ביי. היי משית, מתוקה שלנו, Happy Birthday, כולם אוהבים ונהנים שאתם נהנים, והרבה בריאות, ותמשיכו לעשות חיים, ואוהבים אתכם, הרבה נשיקות. מכל הסטלמנים שלנו פה שאוהבים ומתגעגעים כבר. תעשו חיים, דש לכולם, ביי. יום הולדת שמח, אהובתנו. שלי גם. אוהבת אותך עד קצה העולם. אני יותר. מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. ועוד קצת ממני, וגם ממוישה. ואני עוד יותר. נשיקות. משית, אוהב אותך. מזל טוב. ומה תקנה לה? עוגיה. וגם? ארטיק. וגם? גלידה. וגם עוגיה. טוב. ביי ביי. וגם בפלה. טוב. וגם בלוני. ייי. וגם אבא. ביי ביי. תגיד ביי ביי. ביי נשיקה, ביי. נשיקה. היי מש, מה שלומך? מזל טוב, אני מתה עלייך, הדודתי המהממת, הצעירה, היפה, הכוסית, האחת והיחידה. שיהיה לכם הולדת נפלא, ותמשיכי להיות כזאת מגניבה ומהממת. מתה עלייך. משית שלנו, קודם כל רציתי לאחל לך מזל טוב. את בטח עושה חיים מטורפים, לא כמו שאני עושה פה במשרד, אבל אני רוצה שתדעי שאת בעצם אימא שלנו, וזכינו בדודה אהובה ויוצאת דופן, דודה מיוחדת שאין כמוה, ואני מודה לאלוהים וגם בטח למאמה שזכינו בך, שנמשיך תמיד להיות ביחד ולבלות ולהיפגש בימי שישי, כי בסופו של דבר זה החיים האמיתיים וזאת המשפחה, ושיהיה לך תמיד שנים טובות ומאושרות והרבה נחת מכולם, ואני אוהב אותך, תעשי חיים. משית שלי, אני מת עלייך, המון מזל טוב, את דודה מספר 1 שלי, את האחת והיחידה, אני אוהב אותך, תמשיכי להיות צעירה. מה שיקרה, המון מזל טוב, עד 120 כ-20, זה שאת כל הזמן נראית כמו אחת בת 20 זה כבר טוב. את דודה מהסרטים, את דודה מהחלומות, את כמו האמא השנייה שלנו, לא יכלנו לחלום ולא יכלנו לבקש דודה טובה יותר מהדודה שיש לנו. אנחנו מעריצים אותך, אנחנו חולים עלייך, אנחנו אוהבים אותך ברמות קשות.
אנחנו שרופים עלייך, ואנחנו רוצים להיות איתך ושאת איתנו לנצח נצחים, כי את אחת ויחידה שאין לה בעולם תחליף. מתים עלייך, אוהבים אותך. מזל טוב. היי משית, אני מקווה שאתם עושים חיים. אני בעצם די בטוחה שאתם עושים חיים. אני מקווה שההפתעה הזאת תהיה לך הפתעה שככה דובדבן של הקצפת של הטיול. אני רוצה לאחל לך המון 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 מזל טוב. תמשיכי להיות כמו שאת, יפה מבפנים ומבחוץ. אף פעם אל תרגישי סיפוק כדי לא לזנוח את המעוף המטורף הזה שיש לך. זהו, בעיקר תודה לך על שהבאת לי את חבר שלי לעולם. זהו, נשיקות, אוהבת אותך. למעשית, מזל טוב, הרבה שנים, ונשיקות. אמא יקרה לי. אמא יקרה לי. יקרה. אמא יקרה לי. יקרה. קטן נסירה לך, כי אני אוהב אותה. אוהב אותה. אוהב אותה. אחייך אליי. אחייך. אחייך אליי. אחייך. קטן נסירה לך, כי אני אוהב אותה. אוהב אותה. אוהב אותה. אמא היקרה, רציתי לאחל לך המון המון מזל טוב ליום הולדתך. את האמא הכי טובה בעולם. לא יכלתי לאחל לעצמי אמא כל כך נפלאה. אני אוהב אותך, אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם, כי זה באמת באמת מגיע לך. אין כמוך, לא הייתי מחליף אותך בעד שום דבר שבעולם. להתראות, תעשו חיים, תחזרו בשלום ותהנו. ביי. סוואדיקה, אמא, יום הולדת שמח, רציתי לאחל לך באמת את כל הברכות, האהבה ישר אל המזרח. מקווה שאתם עושים חיים משוגעים. אני יכול לאחל לך באמת עוד הרבה שנים של בריאות, אהבה, נחת מהעבודה. בלעדייך באמת לא היינו פה היום, לא אני, לא בן, לא אבא. הבית בסדר, מאמה בסדר, המכוניות בסדר, רק הפועל מאכזבים. אני מקווה שאתם עושים חיים, תסעי דש לכולם, באמת אוהב אותך מאוד והמון מזל טוב. להתראות.